נעשה עכשיו את התרגיל בגדילה מעריכית, שבעצם מכיל את כל סוגי השאלות כמעט שיכולים להישאל, גם בבחינת בגרות 3 יחידות. אז מה אומר התרגיל? מספר התושבים במדינה מסוימת גדל בקצב מעריכי. בשנת 2000 היו במדינה 10 מיליון תושבים, בשנת 2005 היו 12 מיליון תושבים. עד כאן תיאור של הנתונים. יש פה תהליך של גדילה, כי אנחנו רואים שזה גדל, והגדילה היא מעריכית. זאת אומרת, כיוון שהגדילה היא מעריכית, לרשותנו עומדות שתי הנוסחאות האלה, AT שווה A0 כפול Q בחזקת T, כאשר Q זה מקדם הגדילה, T זה הזמן, A0 הכמות ההתחלתית, AT הכמות הזמנית, והקשר בין Q ל-P, שהוא הגדילה באחוזים, מופיע בנוסחה המשנית, הנוסחה שמופיעה פה בצד ימין. אוקיי, עכשיו נעבור לשאלות. א', פי כמה גדל מספר התושבים בכל 5 שנים. אז אם ב-2000 היו 10 מיליון וב-2005 12 מיליון, אז מספר התושבים ב-2005 חלקי מספר התושבים ב-2000, זה בעצם המספר שהוא בעצם ה-Q החמש-שנתי. זה פי כמה גדל מספר התושבים בכל 5 שנים. התשובה תהיה כמובן 12 מיליון חלקי 10 מיליון, זה שווה 1.2. אז מספר התושבים גדל כל 5 שנים פי 1.2. זה, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו יכולים לקרוא לו Q 5 שנתי, הוא שווה אם ככה ל-1.2. בסעיף ב' שואלים אותנו על אחוזים. אנחנו צריכים לקחת את התשובה של סעיף א' ולשנות את הדרך שבה מוצגת המשמעות של זה. זאת אומרת, יש לנו את Q שמצאנו בסעיף א', פה מצאנו את Q, אנחנו צריכים עכשיו את P. זאת אומרת, באלף שאלו אותנו על Q, בב' שואלים אותנו על P. ניגש לנוסחה הזאת, שנותנת לנו את הקשר בין P ל-Q, נציב בה, Q שווה 1.2, נכתוב 1.2 שווה 1 פלוס, אין פה מינוס, כי זה רק גדילה, חלקי P שהוא הנעלם הלא ידוע, חלקי 100, ועוד P חלקי 100. נפתור את המשוואה, איך? קודם כל נוריד 1, כן? אז יהיה לנו 0.2 שווה P חלקי 1, נכפיל ב-100, ונקבל 20, שווה P שווה 20, אז התשובה פה זה 20%. זאת אומרת, אם מספר התושבים גדל פי 1.2 כל 5 שנים, באחוזים זה 20%. נעבור לג' כמה תושבים יהיו בשנת 2025? טוב, אז ככה, נכתוב את הנתונים שמתייחסים לסעיף ג'. הנתונים הם A0, התחלתי 10 מיליון. Q 5 שנתי, זה מה שיש לנו, 1.2. הגענו ל-T. טוב, אז איך אנחנו נקבע מהו T? אז ככה, אנחנו יכולים בהחלט להשתמש ב-Q 5 שנתי, ולקבוע שיחידת הזמן הבסיסית פה זה 5 שנים. כלומר, A0 מתאים לשנת 2000, זאת אומרת, A0 זה 2000 בעצם. אז נעשה טבלה כזאת של השנה, והסימון של AT. אז ככה, שנת 2000, אמרנו A0. שנת 2005, נעשה אותו A1. שנת 2010, הוא יהיה A2. שנת 2015 יהיה A3. שנת 2020 יהיה A4. ו-2025 יהיה A5. ולמה? מכיוון שאנחנו קופצים פה ב5 שנים. למה דווקא ב5 שנים? כי בסעיף, זה מה שהונחנו על פי הנתונים ועל פי סעיפים א' ב'.
אז נמשיך עם זה. אז ה-Q שלנו הוא Q5 שנתי. אז A5 מתאים לשנת 2025, אז בעצם בתרגיל הזה אנחנו צריכים למצוא את A5. איך נמצא? כמובן, נציב בנוסחה, הנוסחה הראשית. זאת הנוסחה, כלומר, A5 שווה A0, כלומר 10 מיליון, תכף נכתוב 10 מיליון, כפול Q5 שנתי בחזקת 5. כלומר, A5 של שנת 2025 שווה 10 מיליון כפול 1.2 בחזקת 5. לצורך פתירת התרגיל הזה, אנחנו נפנה למחשבון, A5 שווה 10 מיליון, כן? 1.2 בחזקת 5, בכל אופן זה 2.48832, אבל מכיוון שמדובר ב10 מיליון, אז אנחנו נכפיל את זה ב10 מיליון, כן? ואז אנחנו נקבל 24,883,200 תושבים, זה יהיה מספר התושבים בשנת 2025. זה סעיף ג'. בג' היינו צריכים למצוא את AT, את A של 5 בעצם, בכל מקרה AT. ד', בד' אנחנו צריכים למצוא כמה תושבים היו, זאת אומרת אנחנו הולכים עכשיו אחורה בזמן, שזה אומר שאנחנו נשתמש ב-T שלילי. עכשיו ככה, אם הסימונים שלנו עד עכשיו היו בתרגיל הזה, A0 שנת 2000, A5 שנת 2025, אז 1990 יתאים ל-A מינוס 2, זאת אומרת אנחנו נציב T שווה מינוס 2, אז בסעיף ד', בסעיף ד', בוא נכתוב את ד', הנתונים שלנו הם T שווה מינוס 2, כן? להבדיל מ-T שווה 5, היה לנו בסעיף ג', שם היה לנו T שווה, כי חיפשנו את A5. פה T שווה מינוס 2. עכשיו, אם ככה, אנחנו מחפשים את A מינוס 2, שווה, זה ה-A של 1990, שווה ל-A0, כלומר ל-10 מיליון, 10M נכתוב, כפול 1.2, אותו Q בחזקת מינוס 2. שוב פעם, נעשה את זה במחשבון. אז ככה, 1.2 בחזקת מינוס שווה ל-0.6944, נכפיל ב-10 מיליון, ואז אנחנו נקבל שמספר התושבים, כלומר A מינוס 2, זה 6,944,444, זה מספר התושבים שהיו בשנת 1990, אז מה שמייחד את סעיף ד' הוא כמו סעיף ג', היינו צריכים למצוא את AT, אבל הפעם T שלילי, ובג' T חיובי. הגענו לסעיף ה', אז עכשיו ככה, עד עכשיו עבדנו עם Q שהוא 5 שנתי, דיברנו אך ורק על שנים, שההפרשים ביניהם הם כפולות של 5. מה שקורה עכשיו, זה שאנחנו עוברים לדבר על Q שנתי, כי מבקשים את מקדם הגדילה השנתי, את ה-Q השנתי. כל מה שכתבנו עד פה אנחנו לא צריכים למעשה, ספק הכל, ואנחנו בסעיף ה'. וכמו סעיף א', זאת שאלה על Q, כן? אז שואלים על Q השנתי. עכשיו אנחנו יודעים מה קורה ב5 שנים. אנחנו נעבור עכשיו לסימונים חדשים שמתאימים לסעיף.
זאת אומרת, מבחינתנו עכשיו, A0 זה יהיה שנת 2000, זה יהיה 10 מיליון, אבל A1 זה כבר יהיה לשנת 2001. זאת אומרת, אם נעשה את הטבלה שעשינו קודם, שנה וסימון, אז השנה 2000, A0, כלומר T שווה 0, 2001, A1. אנחנו משנים עכשיו את הסימונים, T שווה 1. זאת אומרת, אנחנו עוברים ל-Q חד שנתי, Q שנתי. אז לכן, בשנת 2005 זה כבר יהיה A5, הסימון של שנת 2005 יהיה A5. אז A5, כידוע הוא 12 מיליון, נציב בנוסחה הזאת את A5, את A0, אבל רגע, נכתוב קודם את הנתונים, A0 שווה 10 מיליון, A5 שווה 12 מיליון, זה מה שאנחנו יודעים עד עכשיו, נציב בנוסחה, אז יהיה לנו 12 מיליון, שווה 10 מיליון, כפול, כי הוא לא ידוע בחזקת 5. 5, כן? את המיליון אפשר למחוק, למה? כי בעצם אנחנו יכולים לחלק במיליון, אז אפשר לעשות על זה קו, לא, כן, לא צריך להתייחס למיליון, לא חובה. כן? וחוץ מזה אנחנו צריכים את Q. עכשיו נחלק ב-10, כן? ומה אנחנו נקבל? 12 חלקי 10 שווה Q בחמישית. 12 חלקי 10 כבר היה לנו דבר כזה, זה 1.2. קיבלנו את המשוואה 1.2 שווה Q בחמישית. זאת המשוואה שצריך לכתוב. איך פותרים? עושים את הפעולה ההפוכה לחזקת 5, כלומר שורש 5. ואז Q שווה שורש חמישי של 1.2, שורש חמישי של 1.2 זה, קח את 1.2, זה לא, שורש חמישי באופן הבא, נלחץ קודם על 5, לאחר מכן על שיפט, והכפתור של שורש סדר X של, כלומר, של החזקה, 1.2 בתוך השורש, נקבל 1.03713. זאת אומרת, 1.03713, כן? 6 מימין לנקודה, ביתר ביטחון. זה שורש חמישי של 1.2, וזה ה-Q השנתי, שהיינו צריכים למצוא בסעיף ה'. זאת התשובה. עכשיו נעבור לסעיף ו'. בסעיף ו', בכמה אחוזים גדל מספר התושבים מדי שנה, כלומר את ה-Q הזה אנחנו צריכים לתרגם לאחוזים, כמו שעשינו קודם עם הנוסחה הזאת, אבל אנחנו יכולים בעצם לראות שבעצם מורידים את האחד הזה בגלל הנוסחה, ואז בעצם אנחנו מזיזים את הנקודה הזאת, בגלל שמכפילים אחרי זה ב-100, כי בעצם Q שווה 1 פלוס, לא צריך פה את המינוס, פי חלקי 100, אם נוריד את האחד ונכפיל ב-100, אז בעצם אנחנו נקבל Q מינוס 1 כפול 100, כלומר זורקים פה את האחד, ומכפילים ב-100 את ה-0.3737, ואז המשמעות היא להזיז את הנקודה שני מקומות ימינה, אנחנו נקבל אם ככה 3.7137%. זה האחוז, כן? זאת היא התשובה לו'. עשינו את ו', הנה ו'. נעבור לסעיף ז', כמה תושבים היו בשנת 2009. היות וההפרש בין 2009 ל-2000 זה 9, והוא לא מתחלק ב-5, אז אנחנו נשתמש בקיום השנתי שמצאנו עכשיו, שזה היה סעיף ה',
כן? מה מצאנו? כמה זה יצא? 1 נקודה, זה המספר, זה ה-Q השנתי שמצאנו, ואז נציב בנוסחה. עכשיו יש לנו שתי אפשרויות. זה אנחנו אנחנו רוצים לדעת את מספר התושבים ב-2009, אז נציב בנוסחה הזאת כמובן. אז ככה, אז נקרא לו A9, כן? זה 9 שנים אחרי 2000, ואז יש לנו שתי אפשרויות ל-A0, אנחנו יכולים להשתמש ב-A0, כי אנחנו יודעים שזה 10 מיליון, נוח, כלומר ניתן לעשות את זה ככה, A0 כפול Q שנתי בחזקת 9, בדיוק, כפי שאומרת הנוסחה, אבל יש גם שיטה שנייה, להשתמש דווקא במספר התושבים ב-2005, זה נוח באותה המידה. זאת אומרת, אפשר למצוא את A9 גם על ידי זה, שנעשה ככה A9 שווה A5, אבל החזקה צריכה להיות בכל מקרה ההפרש בין 9 ל-5, כי זה כאילו שאני משתמש ב-A5 בתור A0, אז A9 כאילו הופך להיות A4, אז זה יהיה כפול Q בחזקת 4, כן? 9 פחות 5. אז אפשר ככה, אפשר ככה. אותו דבר, אותה תשובה אנחנו אמורים לקבל. אם נעשה את זה בדרך הראשונה, אז נקבל A9 שווה ל10 מיליון כפול 1.037137 בחזקת 9, ואם נעשה את זה בדרך השנייה, אז יהיה לנו A9 שווה 12 מיליון כפול 1.037137 בחזקת 4, וזה אמור לתת אותה תשובה. בכל מקרה זה יוצא 13.88 מיליון, זה הראשון, והשני יוצא אותו דבר כמובן, 13.88 מיליון. זה בכל מקרה, בשתי הדרכים, A9 שווה 13.88 מיליון, שזה כמובן הגיוני, כי זה מעל 12 מיליון. נעבור לסעיף ח'. סעיף ח' אומר באיזו שנה היו במדינה בערך 12.9 מיליון תושבים. עכשיו ככה, ברור שזה לפני 2009, כי ב-2009 היו לנו 13.88 מיליון, ברור שזה אחרי 2005, זאת אומרת זה איפשהו בין 2005 ל-2009. אז מה אנחנו נעשה? קודם כל, נשתמש ב-Q זה, כן? ונתחיל לשחק איתו. ה-T לא ידוע. שואלים בסעיף ח' על T, באיזו שנה, מתי? אז שואלים על T, T לא ידוע. אז הנתונים של סעיף ח' יהיו, נרשום את זה. פה נניח, הנתונים יהיו לגבי סעיף ח', כן? AT, AT שווה 12.9 מיליון, Q שווה 1.037137, ואנחנו רוצים למצוא את T. נציב בנוסחה, וכשנציב בנוסחה, מה אנחנו נקבל? נקבל 12.9 מיליון. זה במילא אנחנו נמחק את ה-M, אז זה לא משנה.
שוב פעם, יש לנו שתי אופציות, או להשתמש ב-A0 כ-12 מיליון ואז זה יהיה כאילו A5, אופציה שנייה להשתמש ב10 מיליון. אם נשתמש למשל ב-12 מיליון, אז נכתוב פה 12 כפול 1.037137 בחזקת T, אבל שלא נשכח, שזה היה A של 2005. ונתחיל להציב מספרים. עכשיו, אם נציב T שווה 1, זה לא ילך. כי זה 12 כפול 1.037. כן? זה לא המספר שאנחנו מחפשים. אנחנו צריכים שיהיה 12.9. אם נציב T שווה 2, זה כן ילך. תכף נראה. כי 1.037 137 בחזקת 2 שווה כפול 12 שווה בדיוק 12.9 מיליון. זאת אומרת, ה-T בשיטת ניסוי וטעייה קיבלנו T שווה 2, זאת אומרת שהשנה היא 2007. השתמשנו ב-A0 שהתייחס לשנת 2005. אז התשובה היא 2007. אוקיי, אז זאת שיטה אחת, אבל אפשר לעשות את זה כמו שאמרנו קודם, בשיטה שבה A0 זה מתייחס לשנת 2000, ואז המשוואה תהיה 12.9M שווה A0, כלומר 10 מיליון, לא כמו מקודם 12 מיליון, פה 10 מיליון, כפול 1.0371137 בחזקת T, ופה, היות ואנחנו יודעים ש-T גדול מ-5, כי אמרנו זה חייב להיות אחרי 2005, אז נתחיל עם 6, למשל, אבל אם נעשה 6 זה לא יעבוד, אם נעשה 7, לעומת זאת זה כן יעבוד, זאת אומרת בשיטה הזאת אנחנו מקבלים T שווה 7, כלומר 7 שנים אחרי שהיו 10 מיליון, כלומר 7 שנים אחרי שנת 2000, ובכל מקרה בשתי השיטות התשובה היא 2007.